חג סוכות שמח, כתבה ריקי זקן. לסוכה הגענו שמחים ועליזים, את שולחן החג ערכנו ותלינו קישוטים. לסוכתנו מוזמנים האושפיזים. בסוכתנו אור שמחה, מעלינו כוכבים מציצים מתוך הסכך. כן כך זה כך, ירח מציץ עלינו מן הסכך. בחג סוכות נשמח. לסוכה הגענו עם ארבעת המינים, נחבר אותם יחד, נחזיק אותם מאוחדים. ערבה, אתרוג, לולב, עדס, כולם מיוחדים. בכניסה לסוכה רואים ברוכים כל הבאים. נשיר שיר חג ונישא תפילה, שיהיה לכולם חג סוכות נפלא.